טוב, שלום לכולם, אני אליה בוננו, ברוכים הבאים לפודקאסט מדברים קליסטניקס בחסות TRT, הפודקאסט היחיד בישראל לתחום הקליסטניקס, שהוקם במטרה להנגיש ידע פרקטי בעברית ולעזור לכמה שיותר חבר'ה להתקדם בתחום בישראל. היום אנחנו מארחים את ניר קבריטי, אתלט ותיק פה בתחום, ולפני שאני אתחיל להציג את עצמך, אני רוצה אני להציג כאילו אותך ככה ממה שאני מכיר. אז קודם כל אתה... כמו שאמרתי, אתה בין הוותיקים בארץ, התחלת ממש מוקדם. השתתפת גם במספר תחרויות, בטלים, נכון, בעברך, ויש לך הרבה תרגילים סטטיים חזקים, כאילו אתה אתלט סטטי חזק, ואתה נראה לי מצליח את כל התרגילים שיש בתחום בערך, ברמה מאוד טובה. משתדל את כולם, כן. כן. בדיוק בגלל זה גם אני רוצה להרחיב על זה. אהה, אז נדבר על זה, נדבר על זה. כן. וגם אני רוצה לציין שיש לך גם מסת שריר מכובדת, שזה גם משהו שהוא די מרשים. וזהו, אז בגדול אתה אתלט חזק, ששולט כמעט בהכל. וזהו, אז טוב, אז בוא נתחיל קודם כל בנתונים היבשים, דבר אליי, תן לי גובה, משקל, גיל ועיר מגורים. אוקיי, אז עכשיו גיל, אני בן 24, משקל 72 קילוגרם, מטר 70, ובדיוק עברתי לחיפה, כי אני עכשיו בלימודי פיזיותרפיה. כן, אז תמשיך. התחלתי שנה ראשונה, אהה. וסופר נהנה שם. אוקיי, יפה. אז תספר מההתחלה, מתי התחלת להתאמן, איך התחלת את התחום הזה, ועד לרמה של איפה אתה היום, איך התגלגלת להיום. אוקיי, תתחיל. אני מתאמן כבר בערך 7.5 שנים, זה לדעתי כמות זמן מטורפת. נראה לי יותר. מתי התחלת, באיזה שנה? סביבות 2015, משהו כזה, התחלת 2015. התחלת יותר מוקדם. אני זוכר אותך אז, אני כאילו גם התחלתי ב-2015, אבל אני זוכר שהיית יותר ישן. האמת שאני לא זוכר, או התחלת 2015, או ממש לקראת סוף 2014, אבל פשוט מהפעם האחרונה שבדקתי בסרטונים שיש לי, שצילמתי את עצמי, זה היה מהתאריכים האלה. אוקיי, סבבה. אז איך הגעת לתחום? האמת ששחקתי כדורסל בדיוק באותו זמן, ונפצעתי. היה לי איזושהי פציעה שהשביטה אותי למלא חודשים, וחיפשתי משהו חדש להתעסק בו. גם הרגשתי שהמסגרת של הכדורסל היא פחות התאימה לי, ובא לי להתנסות במשהו חדש, וראיתי איזשהו סרטון ביוטיוב, ואז היה את ניקיטה קורטין, בחבר'ה הסופר ותיקים של הסטריט, והתחלתי, ראיתי את זה, ואמרתי, אין מצב אני מצליח לעשות את הדברים האלה. כאילו הייתי בשוק טוטלי, ואמרתי לעצמי, בא לי לנסות לאתגר את עצמי, בא לי לנסות להצליח את הדברים האלה. והתחלתי לתתי, כאילו התחלתי ממש עם הבסיס, כי לא הצלחתי כלום, לא הצלחתי לא עליית מתח, לא דיפס, לא שכיבות צמיחה, ממש התחלה מאפס. אשכרה. היית חלשלוש. כן. סתם, נו. הייתי חלשלוש, אבל בסדר, אפשר להתאמן על זה, אפשר להתחזק. נכון. ומאז שהתחלתי, אני באמת מאוהב בספורט הזה, ואני עושה אותו כמעט כמה שאני יכול. אפילו עכשיו אני מתאמן כמעט כל יום. וואו, אוקיי, נדבר על זה. נטו בשביל הנפש. כן, מדיטציה. ממש ככה. אז רגע, ספר יותר על איך שהתחלת עם הבסיס, אמרת, ואז איך התחלת להתאמן על תרגילים מתקדמים יותר? התחלתי בסיס נראה לי בסביבות החצי שנה, משהו כזה, ואחר כך ממש התחלתי להיכנס לתוך האלמנטי שכבר בניתי כוח בסיסי. התרגיל הראשון שלי שהתחלתי איתו היה פרונט. וואו, לא הייתי אומר, בהתחלה הייתי ממש מפוזר, לא הייתי מסודר. לא היה לי איזושהי תוכנית אימון בסיסית, פשוט ניסיתי. וכאילו, מכמות ניסיונות מסוימת, אתה לא מצליח להגיע לתוצאות, וכשאין לך אימונים מסודרים, אתה גם לא יכול להגיע לזה. ומה שעשיתי, כשהבנתי שאני צריך להתפקס על משהו ספציפי, אז התחלתי לעשות את השלבים, שזה כאילו היה העתק, advanced, אז עשיתי גם רגל-רגל, כאילו רגל ישרה, רגל באדוונס, ושילבתי גם עליות לפרונט ונגטיבים של אקסנטרים, והגעתי לפרונט, ואז משם אחרי שהשגתי את הפרונט,
המשכתי לעוד תרגילים. אוקיי, סבבה. והיום אתה סטודנט לפיזיותרפיה, כמו שאמרת, נכון, איפה? כן. אני עובד באוניברסיטת חיפה. אז בגלל זה עברת לחיפה. כן, מהסיבה הזאת. אתה במעונות של האוניברסיטה, או שזה סתם שכרת דירה שם? אני כרגע במעונות. סבבה. כן, לגמרי, כאילו... אוקיי. יש לי ממש סדר יום קבוע, זה הולך ככה, קם בבוקר, מצחצח שיניים, לומד, עמידת יד, פלנץ' פוש, לישון. ובזמן שנשאר לי אני גם לומד, אבל אני לומד הרבה, אני באמת לומד הרבה. כאילו מרגע שאני מסיים ללמוד, אני הולך לעשות אימון קצת, לנקות את הראש, ואז יש לי ימים שאני גם אפילו לומד עד איזה אחד בלילה. כאילו לומד איזה 12-1 בלילה, וקם כאילו יום למחרת... לשיעור שאחרי. אתה מרגיש שהלימודים של הפיזיותרפיה עוזרים לך באימונים? וואו, חד משמעית. כן? כאילו, חד משמעית. כאילו, אני באמת חושב שאם כל סטריטר היה הולך ללמוד פיזיותרפיה, הוא היה יוצא אתלט על. אתה יכול להגיד לי בנקודות איפה זה מתבטא? כן, אני יכול להגיד לך על עצמי, כאילו, כן. אם אתה שמת לב, אני ממש השתפרתי בפלנץ' פוש בזמן האחרון. נכון, נכון, שמתי לב. השתפרתי בזה, ובמהירות, כאילו גם, נכון. שלא היה לי גם את התנאים הכי טובים, והיה לי יום שאפילו ישנתי לא עוד איזה 5 שעות, כאילו, אחרי שאתה יום לימודים ארוך ואתה הולך להתאמן, וזה לא התנאים הכי טובים. כן. וראיתי שאני אשכרה מצליח להשתפר. ועשיתי משהו שלימדו, יש לי קורס של למידה מוטורית, שאם אתה מבין שם כמה עקרונות, אתה יכול ממש להתקדם. סתם דוגמה, אני אתן לך איזושהי דוגמה. כן. שממש לפני איזה שנתיים, אמרתי עצמי, אני רוצה להשתפר בפלנץ' פוש. אבל ההתקדמות שלי, היא לא הייתה כגודל הציפייה, זאת אומרת, לא ראיתי איזשהו גרף מסוים של עלייה. ומה שקרה זה שאני עבדתי לא הכי מסודר, ולא הייתי מחויב למטרה שלי. אוקיי. אני אגיד לך מה עשיתי, איזשהו סוויץ' בראש שעשיתי, שכן גרם לי להשתפר. הדבר הראשון זה, קמתי איזשהו יום, ואמרתי לעצמי, ולשאול את עצמי ב-100% כנות, אם אני מחויב למטרה שלי ב-100%. והתשובה שלי הייתה ממש לא. אשכה, אוקיי. Okay. ממש לא. כי אני מה אני עושה, אמרתי, אני רוצה להשתפר בפלנץ', אבל תוך כדי אני מתאמן, לא יודע, גם על מלא אלמנטים, וגם בפלנץ' אני מתאמן, גם על פרסים, גם על החזקות, גם על מטוסים, גם על פוש, ואני לא מתקדם בפוש, אבל זאת הייתה הסיבה שאני לא מתמקד בפוש. כי ברגע שאתה רוצה להתקדם במשהו, אתה חייב לעשות אותו ולאורך הרבה מאוד זמן. כי יש כמה עקרונות של עלייה בכוח שהן ממש ממש חיוניות. זה גם לבוא ולהתפקס על זה ממש, כאילו זה עקרון של הספציפיות, שאם אני רוצה להשיג פלנץ' פוש, אז אם אני באימון פלנץ', אני עושה רק מה שקשור בפוש. ככה זה גם האימונים שלי עכשיו, כי אני רוצה להגיע לרמה שממש טוב בפלנץ' פוש, ממש מיומן בזה, בשביל לשלב את זה גם בקומבואים. כן. אז הדבר הראשון זה התדירות, כי יש כאלה שהם נגיד מתאמנים על זה, לא יודע, פעמיים בשבוע, והם לא רואים מספיק שיפור, ולדעתי אם אתה רוצה ממש להשתפר במשהו, חייב לעשות אותו... 3, 4, 5 פעמים אפילו. כי בגלל זה אמרתי לך שאני קם בבוקר, מצחצח שיניים, הולך ללימודים, עמידת יד, פלנץ' פוש. אשכרה, אבל אם אתה מתאמן בתדירות כזו גבוהה בשבוע, אתה כאילו תספיק פחות גם להתאושש. כאילו מה, אם אתה עכשיו מכניס אימון חזק נגיד של פלנץ' פוש, אתה לא תרגיש נגיד מחר? זהו. זהו, אני לא... אתה עושה אימונים כאילו פחות עצימים, פשוט בתדירות גבוהה. אתה אומר. כן, אני לא מגיע למצב שאני קורע את עצמי. עכשיו, אני ממש לא ממליץ בהתחלה להתאמן יום אחרי יום. כן. אני גם כאילו, לפני שנה אני לא התאמנתי ככה.
פשוט עכשיו יש לי, אני חושב שאם אני בא ואני מתאמן בתדירות מספיק ומספיק גבוהה, אז אני אראה את השיפור. אז פשוט שאני עושה את התדירות, זאת אומרת אם נגיד יש לך סתם דוגמה שאתה רוצה לעשות, לשפר את הפלנש פוש, אז עדיף לך לחלק את זה לאורך השבוע, לא נגיד לעשות שתי אימונים שאתה קורא את עצמך בהם, עושה שעתיים פוש, ואז אחרי זה אתה לא מסוגל בכלל כאילו לחזור הביתה מרוב שאתה סחוט. כן, אז כמה זמן נגיד אימון על פלנש פוש אתה עושה? איזה יוצא לך? וואו, יוצא לי סביבות, האמת לא הרבה, יוצא לי 45 דקות, משהו כזה. רק על פלנש פוש אבל אתה אומר. רק פלנש פוש וכל הווריאציות של זה. כן. כאילו, ובכללי יש גם את העיקרון של המסע. זאת אומרת שנגיד אני לפני שנה אמרתי כזה, וואלה, יש לי פלנש, מצליח להחזיק אותו, אז בואו נעשה פוש. אבל הגוף שלי לא היה מספיק חזק לזה. ואני לא מספיק, הייתי קשוב לגוף שלי, והלכתי ישר על הווריאציה הכי קשה, כאילו. ומה שאתה צריך לעשות זה לבנות את עצמך את זה על פי בלוקים מסוימים. זאת אומרת שאתה צריך דבר שם לחזק את הבסיס, שזה הפלנץ' לין, הנסטנד פוש, דיפס, ורק אחרי שאתה מגיע למצוא שאתה מספיק חזק בזה, אז גם לעשות את הטאק פוש ואת האדוונס, ואחרי שאתה משתפר בהם לעשות את הסטרדל ואז את הפול. אבל, ויש אבל גדול, שאתה צריך להגיע לרמה שאתה מספיק מיומן במה שאתה עושה, בשביל לעבור לדבר הבא. אני אתן לך דוגמה. אני עכשיו, מה שאני עושה, זה שעברתי מסטרדל, שאני פשוט מפמפם סטרדלים, לרמה שאני כבר מיומן בסטרדלים, שזה אומר שאני נגיד עושה, עושה פוש, עוצר למטה, ואז חוזר. או שאני עושה פוש, ואז בעלייה אני נועל, מחזיק כמה שניות, ואז עושה עוד פוש. זה כאילו, זה ממש איזושהי קפיצה לרמה שיש הבדל בין להצליח משהו, ללהיות מיומן בו. וכשאתה מגיע לרמה שאתה מיומן במשהו, אז אתה יכול לעבור לשלב הבא. כאילו, אתה צריך להצליח את המיומנות הבסיסית, כן. ורק אז שאתה שולט בו ב-100%, לעבור לשלב הבא. נניח עכשיו שאני עושה את הפושים שלי בפול, אז שהגעתי לרמה שאני מספיק שולט בזה, אז אני עושה נגיד גם ארצ'רים, או שנגיד עכשיו גם מה שאני מנסה לעשות זה על הבוס, לבוא ולעשות פוש על, על הכדור הזה, כן. וזה קצת קשה, כי זה מלא בלנס. אבל הצלחת אבל ראיתי. זה עוד... כן, הקטע הוא שאתה צריך, כן, באימונים אתה צריך לבוא, ואתה צריך לנסות לאתגר את עצמך טיפה. לאתגר את עצמך טיפה, אבל לא להגיע לרמה שאתה מגזים. כאילו, לא, להוסיף כל... לא כל אימון, כל בלוק. בלוק זה כאילו תקופה. כאילו, מטרה מסוימת שאתה עושה את זה, כאילו, מבחינתי זה המיומנות בסיסית, אז אתה עובר למשהו שאתה כבר מיומן בו, ואז לרמה שאתה סופר מיומן. ואז אתה כאילו, נגיד, יכול להוסיף קומבוים. אוקיי. אז אנחנו נגיע לדבר עוד על זה, זה כבר היה התחלה מאוד מעניינת. אבל קודם כל, אז אמרת, אתה מתאמן 7.5 שנים, נכון? כן, אז התחלנו בערך אותו זמן, אני ואתה, אם ככה. טוב. אז כמו שאמרת, התחלת בעצם להתאמן, נחשפת את זה מיוטיוב, ואז התאמנת, התחזקת, ואז הגיעה התקופה של הצבא, נכון? אז ספר קודם כל מה עשית בצבא. אני שירתי בלשכת גיוס, בתל השומר. למזלי זה התנאים שם יחסית נוחים לאימונים, אז כאילו היה לי מספיק זמן לארגן לעצמי את הלוז כדי שהייתי יכול פשוט לחזור מהצבא וללכת להתאמן. היית עושה יומיות? הייתי עושה יומיות. סבבה, אז הצבא לא אתגר אותך מהבחינה של האימונים. פחות, פחות. סבבה. זהו, ואז עכשיו לאחר הצבא, הלכת פשוט ללמוד פיזיותרפיה, וזה הגענו להווה בעצם עכשיו, נכון? כן. שמע, ועד שהגעתי לפיזיותרפיה, היה לי חתיכת דרך, באמת. מה הכוונה? למדת אפילו מה ללמוד? לא.
בוא נגיד ככה, שהיה לי מכשול מאוד מאוד גדול שקוראים לו פסיכומטרי. נכון. ועשיתי אותו 7 פעמים. וואו, אני לא מאמין עליך, שמע, אתה מטורף, אחי, רק על זה. אני באמת לא, אחי, זה מספר מטורף. זה יותר קשה מכל שלות האימונים. מה זה, אחי, זה מטורף. כאילו, לא התייאשת. וואו. בוא נגיד, אחרי 5 הראשונים כבר הגעתי לרמת ייאוש מסוימת. וואו, אחי, אתה מטורף. אני לא שמעתי על מישהו כזה בחיים, נראה לי. כן. ואני אגיד לך, אתה... אחרי הצבא פשוט אמרתי עצים שאני ממש חדור מטרה ללמוד פיזיותרפיה, זה משהו שאני ממש רציתי. כן. וניגשתי כאילו, עשיתי גם כמה פסיכומטרים לפני הצבא, בלי קשר שהם לא הצליחו לי, אז אמרתי שאני פשוט אגש את זה גם אחרי הצבא. וואי, אז בטוטל עשית יותר מ7? לא, בטוטל עשיתי 7. זה כולל עלי. לא צריך להוסיף, לא צריך להוסיף. וואו, זה מטורף. כי רצית פשוט פיזיותרפיה ורצית להגיע לסכום שמקבל אותך לפיזיותרפיה? כן, אז בהתחלה הייתי סביבות, כאילו נעתי סביבות ה-530, ב5 הראשונים, שאתה צריך לקבל סביבות ה-630 פלוס, 650, זה בערך הרף שיכול להכניס אותך שם לקבלה, לא רף יותר מדי גבוה, כאילו משהו יחסית ריאלי, אבל קצת קשה. והפסיכומטרי, כאילו אני אגיד לך מה, הסדר יום שלי אז אחרי הצבא היה שאני מהבוקר עד הלילה לומד. וואו. כי היה לי את המטרה הזאת בראש. ופסיכומטרי, אני גם דיברתי איתך על זה, הפסיכומטרי השישי שלי, אתה יודע כמה קיבלתי? קיבלתי 623. וואי. שהייתי צריך 630. לא מאמין. זה הבדל של שאלה אחת מתוך 170 שאלות. וואו, מטורף. אני פשוט באתי, ראיתי את הגיליון ציונים והתחלתי לבכות. וואו. באמת, הייתי כל כך שבור, הייתי מתוסכל. אתה יודע מה עוד יותר שובר אותך? אם זה היה 629. אז מזל. סתם. רגע, אז כמה באחרון? גם עברת. באחרון קיבלתי 658, סוף סוף שבאתי. סבבה. כן, אבל זה היה לי סופר קשה, כאילו זה גם לרוב ולחיות כשאתה לומר פסיכומטרי, זה כאילו לחץ נפשי עצום. נכון, לגמרי. לקח לי הרבה זמן, אבל הגעתי לזה. כן, יפה. זה מאוד מוערך והיה קשה. עכשיו, פסיכומטרי מאוד מייאש, יפה. יפה שלא ויתרת והלכת בסוף ללמוד. טוב, אז יש לי שאלה, שזה עוד מההתחלה אצלך ככה, שבדרך כלל, האנשים שמתחילים להתאמן בתחום, בדרך כלל הם או חזקים או בפול או בפוש, כאילו, וזה הרוב מתבטא בפרונט ופלנץ', שזה שתי התרגילים העיקריים, כאילו זה או שיש מישהו שחזק ממש בפרונט, או מישהו שחזק ממש בפלנץ', ואין את הבן אדם שחזק בשניהם במידה, כמעט באותה מידה, ואתה כזה, אתה מבין? אתה תמיד, כאילו, אני זוכר אותך, היית חזק גם בפלנץ' וגם בפרונט, למרות שהפרונט, כאילו, אצלך הוא תמיד היה חייתי, אבל גם הפלנץ', כאילו, לא ספק. אז איך אתה חושב שאתה הגעת למצב כזה, שעוד מההתחלה היית חזק בשתי התרגילים האלה? עשית משהו ספציפי לזה? פשוט התאמנתי על שתי דברים במקביל. בהתחלה התאמנתי, עמדתי לך על הפרונט, ואז שייבתי גם כן. את הפלנץ'. ועשיתי אימונים שהם פשוט, זה לא אימונים שמאפיינים בדרך כלל אנשים שנגיד, לא יודע, עושים פריסטייל, כי הם מתאמנים כזה על הכל ביחד. אבל אני עדפתי פשוט לבוא לעשות נגיד, כאילו את השעה, שעה וחצי פלנץ' או שעה, שעה וחצי פרונט. ביחד באותו אימון? ביחד באותו אימון, אבל להפריד אותם. כן. זאת אומרת שאם אתה מתאמן על משהו, אז אתה מתאמן רק עליו. כי אז גם אין לך כל מיני הסחות דעת. כאילו אני רואה הרבה אנשים שנגיד, רוצים להשיג את זה משהו, אני גם אמרתי לך, סתנו גם פלנץ' פוש, כי זה פשוט מה שיש לי, הדוגמה שיש לי בראש. והם עושים מלא דברים במקביל, באימון שלהם עושים גם מטוסים, גם פרסים והכל, והם לא שולטים בזה ברמה מספיק טובה, כמו שאמרתי לך, הם לא הגיעו לרמה שהם מספיק מיומנים בזה בשביל לשלב את הכל ביחד. כאילו אם עובדים כאילו להגיע לרמה הבסיסית, ואחרי שהם משיגים את הרמה הבסיסית, הם הופכים להיות מיומנים בזה, ואז משלבים בזה בקומבואים, אז פה הם יראו את הפיק, את השיפור שלהם.
אז וואו, אז היית עושה אימונים ארוכים, כאילו גם פלנץ' שעה, שעה וחצי, ואז פרונט שעה, שעה וחצי, והיית עושה רק כאילו פלנץ' ופרונט, או שהיית עושה גם בסיס מדי פעם, או לא יודע. זהו, האמת שבסיס אני קצת הזנחתי אז, אבל היום הבנתי שזה סופר חשוב, גם באימונים של הפלנץ' שלי, אני לרוב מסיים בפלנץ', כאילו בסליחה, בבסיס. אוקיי. בבסיס, זאת אומרת שיש לי נגיד סייקל שאני עכשיו מאוד אוהב אותו, סוף אימון שאני עושה 10 אינסטנט פוש, 10 פלנץ' לין בשענות ו-10 דיפס. אוקיי. ושמתי לב שגם שלא היה לי כל כך זמן... אחד אחרי השני כאילו? בסופרסט? כן, כן. סייקל, כן. כן, וואו, מפחיד. כן, אבל זה בסוף אימון, כי אז כבר זה ממש תופס אותי. כן. וזה מאוד חשוב, כי אני ממש, גם אם שמת לב שהתאמנת איתי הרבה פעמים, שאני לא מקפיד על זה בכלל. על בסיס? אבל עכשיו שאני, על בסיס, כן, לא הייתי עושה בסיס בכלל. כן. ועכשיו שמתי לב שכשאני עושה, שמשתלב את זה הרבה פעמים בשבוע, אז אני ממש משתפר. מעולה. אז אני רוצה גם לגעת בעניין של מסת שריר, כי יש לך מסת שריר מכובדת, יחסית לתחום הזה. האם שמת זה דגש מיוחד, או שזה פשוט הגיע מהאימונים לבד? אני חושב שאני הרבה פעמים, כאילו זה גם בנוגע לאופן אימונים שלי, שאני הרבה פעמים מתאמן על חזרות. וברגע שאתה עושה כאילו חזרה שהיא, כאילו, שאתה עושה הרבה הרבה חזרות באימון, אז כאילו שריר טיפה יותר, כאילו, יותר קל להגיע ככה למסת שריר. כאילו שאתה פשוט עושה הרבה חזרות של אותו משהו בטווח מסוים של פרק זמן. הבנתי, והיית עושה את האימונים שלך ככה, וזה מה שאתה מאמין שגדיל לך את המסת שריר. היית שם דגש גם, בעצם אחר כך נדבר על תזונה, אבל אפשר בכן ולא, היית שם דגש על תזונה כאילו בשביל מסת שריר, או שזה לא עניין אותך? אוקיי, סבבה. ממש לא. ממש לא. ממש לא. טוב, אז תקשיב, קודם כל, יש לך את כל התרגילים נראה לי בתחום העיקריים, פלנץ' פרונט, עמידת יד, אפסטו, אימפוסיבול דיפ, שזה כתוב לי. אז אני רוצה ככה שנעשה בריף, אנחנו כבר ב-22 דקות בפודקאסט, ואני רוצה לדבר באמת על כל אחד מהתרגילים האלה, אני מאמין שזה יעזור פשוט להרבה. אין בעיה, בכיף. בכל מיני שאלות, נגיע לבריף כזה ונמשיך לשאלות אחרות שיש פה בפודקאסט. אז קודם כל בוא נתחיל בפלנץ'. קודם כל, כמה שניות אתה מחזיק בסיס שלך פול פלנץ'? האמת שאני באמת לא יודע, אני חושב שסביבות ה-20, 20 פלוס. וואו, אוקיי. משהו כזה בערך. עכשיו נגיד, אני לא מתאמן ממש על החזקות, אני פשוט משלב את זה תוך כדי. אוקיי, סבבה. וכמה זמן לקח לך להשיג פול פלנץ', אתה זוכר? סביבות השנה וחצי. כאילו, עד שהגעתי לפול עצמו, ועוד כאילו כמה שנים עברו ובאמת לשפץ את זה לרמה שאני... כן. מצליח, כאילו, להשיג סוג של יציבות בזה. זאת אומרת שאני מצליח כל אימון לעשות את הפול. הרבה זמן. הפלנץ' זה תרגיש שיכול לשבור אנשים. כן, לגמרי. אז מה התרגילים הכי טובים שעזרו לך להשיג פלנץ'? הדבר הראשון זה שלבים. זאת אומרת שעשיתי... בהתחלה לא הייתי מסוגל לעשות טאק, אז עשיתי פלנץ' לין ודיפס בעיקר. אוקיי. ואז פשוט השלבים לדעתי זה הדבר הכי טוב שאפשר לעשות, כי זה באמת בונה אותך, והרבה ניסיונות, להיות ממש עקבי בזה. וגם עוד דבר מאוד חשוב, זה גם לבנות את הסטים שלך בהתאם. זאת אומרת שעדיף שעשית את הסט שלך, שיהיה לו נפח מסוים. לדוגמה, אם אתה... רק אחרי שאתה מחזיק סביבות ה-15-20 שניות בכל שלב, אתה יכול להתחיל לעבור לשלב שאחרי. כן. זה מתקשר למה שאמרתי, שרק כשאתה מפתח... מיומנות בסיסית במשהו, באיזושהי וריאציה, אתה יכול לעבור למשהו אחר. אוקיי, סבבה. זה פשוט השלבים. פשוט, אז מה שהייתי אומר, להגיע ל-20 שניות טאק, 20 שניות אדוונס, 20 שניות סטרדל, ואז בפול לנסות את מזלך. אבל אני מאמין שבאמת, אם אתה תבוא ואתה תהיה ממש מיומן בסטרדל,
ותתאמן כמו שצריך, אז אתה גם תעסיק את הפול. אהה, אוקיי, סבבה. אז פרונט, אוקיי? כמה שניות אתה מחזיק בסי שלך פרונט? האמת שאני, גם את זה אני לא סופר. כן, אבל בעצם. אבל אני זוכר שאני החזקתי, יש לי סרטון מלפני איזה 3 שנים שהחזקתי 34, 35 בערך. מטורף. משהו כזה, כן. אוקיי, וכמה זמן לקח לך להשיג פרונט? שנה, גם בערך 1.5 נראה לי, משהו כזה. אה, וואו. Okay. כן, זה אשמה, שהיינו, שהתאמנו בהתחלה, אנחנו לא באמת עדיין הולך להתאמן. נכון, אני, כן. ואם הייתי מתאמן, אם עם הידע שלי, אם הייתי מתחיל עכשיו, אז אני מאמין שהייתי משיג את זה הרבה יותר מהר, אבל... כן, אוקיי, פשוט ציפיתי שזה הגיע לך יותר מהר. אבל זה לא משנה כמה אתה... כן. לא, זה לא משנה, זה לא משנה כמה זמן לוקח להשיג את זה, זה משנה כמה זמן אתה עקבי עם זה. אז מה התרגילים הכי טובים שעזרו לך להשיג פרונט? בזה גם שלבים. משהו שמאוד עזר לי זה נגטיבים, זאת אומרת להיות מלמעלה, ואז לרדת ממש בשליטה, כן. ואז לעשות כאילו ככה כמה חזרות. כן, כאילו... בפרונט מלא. כן. זה, האמת שזה עובד בכל השלבים, אתה יכול לעשות את זה גם ב-advanced. כן, נכון. אוקיי. בכללי זה טוב כאילו לבוא ולתקוף את זה מקו הכיוונים, לא רק לעשות את החזקות הסטטיות, אלא לבוא ולשלב את זה באמצעים דינמיים, שזה או עלייה קונצנטרית או בנגטיבים. אוקיי. עוד משהו שואל לך ראש לגבי פרונט? אפשר גם לא. לעבוד קשה, אני באמת חושב שלעבוד קשה ולהיות עקבי עם זה, וברגע שאתה שם את... ועוד דבר שבקשר לאלמנטים, שאני חושב שהוא סופר חשוב, זה לבוא ולקבוע לעצמך 2-3 מטרות, אבל באמת להיות עקבי עם זה, וב-100%. כאילו אין מצב שאתה זז מזה, אם נגיד אתה בא ואתה בוחר לעבוד על פרונט, אז אתה מתאמן, לא יודע, איזה 4 פעמים בשבוע, רק פרונט. אוקיי. ולא מסיח את הדעת שלך משום דבר אחר. כאילו, מתרכז רק בזה, רק בסטים שלך, וזה הדרך לדעתי להתקדם בתרגילים. סבבה. אני באמת חושב שאם אתה רוצה, כאילו, אתה לא יכול להשיג את כל התרגילים, וכאילו, אתה לא יכול לאכול מהעוגה ולהשאיר אותה שלמה. כן. אתה חייב להחליט על משהו אחד, ללכת איתו כל הדרך, גם זה אומר שאתה קצת מזניח את הדברים האחרים שאתה רוצה להתאמן עליהם, אבל לכך שאתה תהיה עקבי עם משהו. אוקיי, אז אנחנו נדבר גם על זה בהמשך, אז גם עמידת יד, אתה עושה את זה בצורה ממש טובה, קודם כל כמה שניות אתה מחזיק עמידת יד בסי? וואו, האמת שאני לא מחזיק הרבה, אני מחזיק עכשיו סביבות ה-10-15 שניות. בשתי ידיים? ואני מת... לא, רק על יד אחת. אוקיי. רק על יד שמאל. כן, אוקיי. ו... אני ממש מתאמן על זה חזק עכשיו, כי יש לי איזושהי מטרה, שאני רוצה להיות הפיזיותרפיסט הראשון, שמצליח להסביר אנטומיה תוך כדי עמידת יד. השכרה. אף אחד לא עשה את זה לפני. כנראה כן. וזה גם נותן לי מוטיבציה לבוא וללמוד, כי יש לי את המטרה הזאת. רגע, אתה שמאלי או ימני? אני שמאלי. אז בגלל זה עמדת על שמאל, אוקיי. כמה זמן לקחה להשיג את התרגיל? החזקה של כמה שניות. וואו, אני התאמנתי על זה ממש לא עקבי, כאילו עשיתי את זה 10 דקות, 15 דקות לפני אימוני פלאנץ', ולקח לי סביבות ה-2-3 עד שהגעתי לאיזה החזקה, פשוט כי לא הייתי עקבי עם זה. כן. נגיד עכשיו אני ממש, בתוך זה אני מתאמן 1.5 שעה על בלנס כל יום. וואו. כן, זה בעיקר, כאילו כולם חושבים שאני מתאמן הרבה על פלנץ', אבל כרגע אני מתאמן בעיקר על עמידות ידיים, פשוט כי את זה אני רוצה לשפר. כן, אוקיי. ומה התרגילים הכי טובים שעזרו לך להשיג עמידת יד? אני חושב שדבר ראשון, אתה חייב לשלוט ב-100% בעמידת ידיים הרגילה שלך, לפני שאתה בכלל בא להתאמן עמידת יד. זאת אומרת, שיש לך דקה החזקה של עמידת ידיים רגילה,
שאתה יכול לעשות וריאציות, לא יודע, טאק, סטרדל, פול, לשחק בעברות של האגן, ורק אחרי שאתה מצליח את זה, אתה יכול להתאמן לעמידת יד. ואחרי שאתה מצליח את זה, אז אתה פשוט עושה העברות משקל, לחמישה אצבעות, ככה שהאצבעות הן לא נלחצות, כאילו, אתה לא ממש לוחץ עליהן, אלא אתה, רק הכריות טיפה נוגעות, ממש טיפה מסייעות. כאילו, אם אתה רואה שממש אתה לוחץ עם האצבעות של היד הנגדית, זאת אומרת שאתה לא מעביר את המשקל שלך נכון. הם רק לתמיכה, הם לא אמורים ממש להחזיק אותך. ולהקפיד ממש על הטכניקה, כי נגיד אני עכשיו מתחיל לשפר טיפה את הטכניקה שלי, לטכניקה שהיא בלנס, יש כאילו עמידת יד שהיא ממש טכניקה של בלנסרים, ויש עמידת יד כזה של סטריט שזה... מכוח. מכוח, כן. כאילו יש מכוח ויש מאיזון. כן, בדיוק. ואני התאמנתי עד עכשיו מכוח, וזה לא היה נכון, אז אני ממש מכריח את עצמי להתאמן על זה מבלנס. ובכלי, אם מישהו רוצה ממש להתאמן לעמידת יד, אני חושב שכדאי ללכת לעמוד אינסטגרם של מישהו שקוראים לו קואוצ' בטשמן, שהוא נותן שם עצות שממש קצר ולעניין, ואני חושב ש... כאילו, אם מישהו ממש רוצה להינהל על זה, אז יש מצב ששווה לבדוק אצלו. אוקיי, אני פשוט חושב שאני לא ברמה מספיק קבועה בעמידת יד, בשביל, כאילו, לתת יותר מהטיפים הראשוניים בזה. כאילו, אני לא מספיק מיומן בזה כרגע. סבבה. אז אוקיי, אז אמרת ניתוק, כאילו, החזקה עם האצבעות, ואז בטח לנתק אצבע כל פעם, ארבע אצבעות, ואז שלוש אצבעות, ואז שתי אצבעות. אוקיי. מפסטו. מפסטו, וואו, איזה תרגיל רשע. תרגיל רשע שפצע אותי אחו שרמוטה, כן? ממש, תרגיל רשע. כן, האמת מה? לא, האמת שאני הגעתי להתאמן למפסטו ממש במקרה. זה קרה בגלל שאני... האמת שאני גם. כן, נו, תן. התחלתי להתאמן על פרונט יד אחד, ואכלתי פציעה ממש חזקה מזה, ולא יכולתי לעשות פרונט לזה חצי שנה אפילו יותר. וואו, נדבר על הפציעות בהמשך. כן, תמשיך. כן. לא, ואז אמרתי לעצמי, כאילו, אני יכול להיות בבאסה, יכול להיות מתוסכל על זה, ואני יכול לעשות משהו אחר. בוא נעבוד על איזשהו תרגיל שלא היה לי את ההזדמנות להתאמן עליו. כן. וזאת הייתה הסיבה שהתחלתי להתאמן על פסטו. יפה. ו... אז כמה אלפסטואים ברצף הגעת בסי שלך? ארבע בקפסטו. וואו, מטורף, אחי, איזה כיף. כמה זמן לקח לך להשיג פסטו, רגיל, לובק? האמת שמי אפס לפסטו, לקח לי סביבות שלוש-ארבע חודשים. כי היה לך כבר כוח בסיסי חזק גם. כן. כן. התחלתי את זה אחרי שהייתי כבר... כן, מיומן באלמנטים ומתאמן שנים, נכון? כן. כן. כן, אז רצוי באמת לחזק את הבסיס ועל התרגיל מסוכן, אני נפצעתי ממנו למי שלא יודע, קראתי את הגיד בבייספ, ועכשיו אני בשיקום ואני סבבה, אבל כן, צריך פשוט, לפני שמתחילים לתרגל את התרגיל, באמת לוודא שיש את הכוח שצריך במיוחד בבייספ, ובמיוחד גם ביד ישרה, יד ישרה של הבייספ, שם הגיד הכי מתוח, אז על זה צריך לשים לב. וטוב, אז מה התרגילים הכי טובים שעזרו לך להשיג פסטו? אוקיי, אז אני אלך ממש ישר ולעניין. הדבר הראשון זה לבנות הבסיס, כי אני חושב שאף אחד בסטריט לא ממש כאילו עובד על המשיכה עם הבייספ, ואז שהם באים לעשות פסטו, הגוף שלהם מקבל ממש טראומה מזה. נכון. כאילו, אז אני חושב, הדבר ראשון, לחזק את הבסיס של המשיכה עם הבייספ. אני עשיתי את זה עם טבעות, אפשר פשוט להתחיל כאילו בגובה מסוים, ואז טיפה לרדת ולרדת ולרדת יותר, עד שאתה נגיד מצליח, לא יודע, שאתה באות בגובה בינוני, ואז שאתה מצליח, לא יודע, 5-10 חזרות ממש ממש טובות, ואז אתה מתחיל לעשות את הפסטו. כי אם אתה תתחיל את זה לפני כן, כנראה שזה יסתיים בפסיעה וזה... כן. בעייתי. אחר כך, אחרי שאתה מצליח ממש ולבנות את הבסיס עם זה, מה שאני עשיתי זה להתחלתי נגטיבים במתח, זאת אומרת שאני עולה למתח, כאילו בטופ שלו, ואז
עושה ירידה איטית עד למטה. וברגע שאני ממש ממש שולט בתנועה, ביחד עם פולס גריפ, כאילו חייב ממש להחזיק את המתח באחיזה סופר עמוקה, כי אם יורד לך אחיזה, אז זה ממש קשה. אתה צריך להשתמש המון באמה שלך ובמפרק, כן. וזה יכול לפצוע אותך ממש. אז אחרי שאתה מקפיד על זה עם כל הדגשים שאמרתי, אתה עושה נגטיב עד בערך החצי, עד שהאמה שלך מקבילה לקרקע, ואז אתה מנסה לעשות את העלייה עצמה. כאילו, זאת אומרת, אתה עושה נגטיב ועלייה. אתה עושה חצי חזרות, כן. חצי חזרות, כן. ואחרי שאתה מצליח, לא יודע, איזה שתי... מה שאני עשיתי, הסטים שעשיתי בהתחלה, זה היה ירידה, כאילו, נגטיב עד החצי, חזרה, ואז שוב פעם נגטיב. ואז אחרי שהצלחתי את זה, והייתי כבר ממש טוב בזה, כמו שאמרתי, הייתי ממש מיומן בזה, עשיתי, נגיד, שתי חזרות, ואז נגטיב, או שעשיתי נגטיב שהוא טיפה יותר עמוק, כאילו, יותר קרוב למצב של נעילה, כן. ואז עלייה. זאת אומרת, בניתי את זה ממש בהדרגה, עד שהגעתי לאיזה שלוש חצי חזרות, ששם אתה כבר יכול להתחיל לדעתי למשוך את האפסטו הרגיל. אוקיי, היית עובד גם עם גומיה? לא, האמת שגומיה אני פחות אהבתי. וואלה, יפה. כן, אגב, לדעתי עוד משהו שחשוב להזכיר באפסטו, זה שאתה צריך ממש לחשוב על זה, על איך אתה עולה. מה אני מתכוון? שהרבה פעמים כאילו שהתנועות של הגפה העליונה הן תנועות סיבוביות. עכשיו, מה קורה לרוב האנשים שאני רואה? מה שקורה, הם באים, שנייה תרחק, הם באים, הם מתחילים את העלייה, וכשהאמה שלהם מקבילה, הם פשוט מנסים למשוך עם הכתף כאילו למעלה. הבנתי, כן. זה ממש קשה לעלות ככה, מבחינה נכון. של המרכז כאילו הכובד שלך. נכון. אני לא ארחיב על זה עכשיו, כי זה כן. ייקח את כל הפודקאסט. אז מה שצריך זה... כן, תגיד. זה ממש תנועה סיובית, תחשוב כאילו שיש לך... אז מה צריך לעשות? תחשוב שהמפרק שלך זה ההתחלה של הציר, והאמה שלך זה הרדיוס, זה מה שמסתובב. עכשיו מה שאתה צריך לעשות, שאתה מגיע עם האמה שלך לחצי, אתה פשוט צריך ממש למשוך עם הכתף האחורית שלך ועם הגב, ממש לקרב אותם למתח. ואז ככה אתה מפעיל פחות כוח בשביל לסיים את העלייה. כן, אתה מקטין את המנוף, כאילו, אתה פשוט צריך לקרב את המתח לכיוון הגוף, למשוך לכיוון כן, המתח. בדיוק, האמת שהדוגמה הכי טובה להסביר את זה, נגיד דרך עליית כוח. מה אתה עושה בעליית כוח? אתה מקרב את הכתפיים שלך ואת החזה למתח. נכון. אתה לא מרחיק אותם ממך. נכון, וזה בדיוק עליית כוח יותר... הפוכה. נכון. כן, עכשיו הרבה אנשים, הם לא מקדישים מחשבה לזה. ובגלל זה, כאילו, עולים עד החצי, והם פשוט נתקעים שם. ולא בגלל שחסר להם כוח, אלא בגלל שהם צריכים לעבוד על הטכניקה. נכון. וזה גם אחד הדברים שלמדתי בפיזיותרפיה, אז כאילו, בגלל זה אמרתי שלכל סטריטר, שווה לימוד פיזיותרפיה. האמת שגם אני בתהליך שהשגתי פסטו, זה גם משהו שלמדתי, וזה מאוד עזר לי הדבר הזה, ואני רוצה גם להוסיף, שחשוב גם גמישות בשני מקומות באפסטו, שזה אחד זה במפרקי כפות ידיים, כי שמחזיקים בפולס גריפ, זה מאוד כאילו זוויתי, וכשיש זווית, כשיש זווית גדולה, אז כשיש צורך בזווית גדולה במפרק מסוים, אז רצוי באמת גם לעבוד על הגמישות ולבנות את הגמישות במקום, וגם גמישות בכתפיים, כי אנחנו מגיעים למצב מאוד קיצוני בפשיטה של הכתף, ואנחנו רוצים כאילו להיות רגילים להיות שם, כי אנחנו גם במצב מאוד, שהכתף הולכת אחורה כאילו לפשיטה, וגם אנחנו מפעילים מאוד עומס על הכתף הקדמית, אז זה גם מאוד, זה עומס תוך כדי הגמישות, אז צריך כאילו לבנות באמת את הגמישות גם בכתף וגם במפרקי כפות ידיים, וזה גם יעזור כדי למנוע פציעות באפסטו, שזה גם חשוב. כן. אני אוסיף עוד שתי דברים חשובים שדעתי באמת צריך לשים עליהם דגש, זה כמו שאמרתי לגבי הבסיס של זה, זה כאילו משהו שסטריטרים בדרך כלל לא עושים, בגלל זה דעתי עוד יותר חשוב לעשות כל אימון אפסטו, ממש את הבסיס של זה, את מה שעשיתי בהתחלה, את מה שאמרתי עם הטבעות, או אפילו נגיד לקחת איזה מוט, כאילו
איזה מוט בינוני, ואז לעשות את המשיכות האלה, זה משהו שהוא סופר חשוב. וזה משהו שלדעתי ממש שקדים אנשים במטרה שלהם, ואני חושב שלא מספיק אנשים עושים את זה. בגלל זה אני ממש שם על זה דגש, והדבר השני, זה לא, אני לא יודע איך בדיוק זה קרה לך מהפסטו, אבל לא לעשות כאילו אישור ממש מהיר של המרפא. כאילו אם אתה מביא את הבייספ שלך ממש למתיחה חזקה ומהירה, זה יכול להיות ממש ממש בעייתי. בגלל זה אמרתי לבוא וללמוד את זה דרך למידה אקסנטרית, שאתה לומד כאילו איך לשחרר את זה בדרגה, ולא שאתה עולה את זה ואין לך כוח, ואז אתה כאילו זורק את כל הגוף. כן. זה יכול להוביל ממש כאילו לפגיעה בבייספ. אני אגב לא הראתי ככה, אני הראתי לאט, כן? אבל זה בכל זאת קרה. לא, ברור, אמרתי שזה יכול למנוע, אז שום דבר לא מפגיע. לא, אני יודע, אני רק רציתי להגיד את זה, כן. כן, זה, כאילו מה שאמרתי, זה לא מבטיח שאתה לא תיפצע, אתה צריך כאילו, בגלל זה לעלות בשלבים ממש ממש עדינים, לא לבוא ולשגר את עצמך למעלה. אוקיי. לעבוד חכם. וכמה פעמים, נגיד, היית ממליץ להתאמן על הפסטו בשבוע? זהו, הייתי אומר בהתחלה פעמיים, כי זה באמת תרגיש הוא קצת טראומטי לגוף, כאילו זה ממש תנועה שאנחנו לא רגילים אליה בתור סטריטרים, בגלל זה דעתי, זה ממש טראומטי לרוב האנשים, אם לא לכולם. אז זה התחיל בפעמיים, ואז זה התחיל לשלב שלוש, אולי ארבע אם אתה ממש מרגיש שהגוף שלך מסוגל לזה. אבל תרגיל הזה לקח טיפה יותר באיזי. אוקיי. ולהיות ממש ממוקד במטרה שלך, שאם אתה באמת רוצה להשיג הפסטו, אז אתה צריך להיות ממש עקבי עם זה. אם אתה לא תהיה עקבי עם זה ותעשה הפסטו פעם ב, הגוף שלך לא יסלח לך על זה. טוב, אז התרגיל האחרון הוא Impossible Deep, טוב, אז קודם כל, כמה Impossible Deep היית מצליח לבצע? שלוש נראה לי, משהו כזה. שלוש, מטורף. כמה זמן לקח לך להשיג? וואו, נראה לי בין חצי שנה לשנה, נראה לי יותר לכיוון השנה. אוקיי, ומה התרגילים הכי טובים שעזרו לך להשיג? אני אגיד לך את הדרך שאני חושב שכדאי להצליח את זה. בוא נתחיל עם הדרך שאתה הצלחת את זה קודם כל. סבבה. אז מה שעשיתי זה ממש לעבוד, כאילו אני תמיד עובד בשלבים, אבל השלבים שלי היו קצת, לא הייתי אומר מוזרים, אבל לא שכולם היו חושבים על זה. מה שעשיתי פשוט, צריך להדגים את זה, זה קצת התרחק. הייתי עולה על המקבילים, ואז פשוט מביא, אם שיש לי נעילה ביד, מתחיל להביא את הגוף אחורה. ושם המחזיק. כאילו אוקיי. מהמצב שנגיד אני פה, במנח לא יודע של, מנסה להגיע ל-45 מעלות, כן. מנסה פה רק להחזיק. כי רוב האנשים שהם עושים את האימפוסיבול, הם פשוט באים ולוקחים את הכתף שלהם קדימה, כן. ואז זה ראשן דיפ, זה לא אימפוסיבול. אז פשוט כן. לבוא וממש לעבוד על זה, שאתה פה עם ידיים נעולות, ואחרי שאתה מצליח, לא יודע, להחזיק שם סביבות ה-10 שניות, שאתה רואה שיש לך שליטה בזה, לשלב, לעשות נגטיב. עד שהמה שלך נוגעת במתח. כבר שאתה מצליח את זה ואתה כבר ממש מיומן בזה, לעשות חצי חזרות. זאת אומרת, כאילו, לקחת את הכתפיים אחורה, להחזיק שם איזה שתי שניות, לעשות נגטיב, ואז לעלות באותה טכניקה. ככה שהכתף שלך תמיד, אתה מסיים את ה-impossible deep אחורה. כאילו, שאתה לא לוקח את הכתפיים שלך קדימה. כן. כי אז אתה מאבד את כל הקונספט של התרגיל. ומה אמרת בהתחלה, איזה דרך אתה היית ממליץ לעבוד על זה? לא, זה הדרך שעבדתי עליה. הרבה אנשים פשוט עושים את זה, כאילו מתאמנים על זה ישר, וכאילו הולכים עם הכתף קדימה, ואז לאט לאט כאילו מתנקים עם זה. אבל אני חושב שפשוט אתה צריך לעבוד על זה בדרך הזאת, בשביל להגיע למנח של התרגיל. כן. אוקיי. מעולה, אז זה היה בריפים של כל התרגילים העיקריים בקליסטניקס, שזה מטורף, כן? כי תמיד שאני מביא, אנחנו עדיין רצים על הפודקאסט, כן? אנחנו כבר 45 דקות בפודקאסט, ואני רוצה להגיד שבדרך כלל שאני מביא כאילו מישהו לפודקאסט, יש איזה
אני לא יודע, 2-3 תרגילים שמחזקים בהם, ואתה פשוט חזק בהכל, אז זה טוב, כאילו באמת, דיברנו על כל התרגילים העיקריים, אני מאמין שזה יעזור להרבה אנשים. אז בוא נדבר עכשיו על, על פי היום, כיום, איזו שיטת אימון אתה פועל, כאילו כמה פעמים אתה מתאמן, איך אתה מחלק את התרגילים, כי יש לך, טוב, ואחר כך אני אשאל אותך עוד שאלה, על, על זה שיש לך הרבה תרגילים, אז איך אתה בעצם משמר הכל, אבל קודם נתחיל בדבר אליי, איך אתה מתאמן בעצם, כאילו מה, מה אתה עושה, איך אתה זהו, מחלק? אז אני אגיד לך מה, אני זוכר שדיברתי, כאילו דיברתי איתך על העניין של הוויתורים, כן. אני כרגע סטודנט, כאילו, אמרתי שהמטרה הראשונה שלי זה להיות ספץ בפיזיותרפיה, בשביל לבוא ולעזור לכמה שיותר סטריטרים, כי אני באמת חושב שזה שונה כשאתה בא לפיזיותרפיסט שלא ממש מכיר את הספורט. נכון, נכון, זה לגמרי. וכאילו, הפיזיותרפיסט הוא פשוט צריך לבוא ולהחזיר אותך לאותה תבנית אימונים שאתה מכיר. ואם לדעתי האיש מקצוע לא הכי מכיר את הספורט, אז יהיה לו יותר קשה לבוא ולהחזיר אותך לאותה תבנית אימון. להפך, אם מישהו ממש בא ומתאמן בספורט הזה ומקדיש את עצמו ומבין את הקונספט של כל תרגיל, אז לדעתי הוא לאו דווקא מבחינה מקצועית, כי הוא כן צריך להיות מקצועי בלי קשר, כאילו הוא לא פיזיותרפיסט טוב, אבל אם הוא מכיר את הספורט, הוא יכול להחזיר אותך, וגם יכול, נגיד, אני גם רוצה להיות מאמן, כאילו מאמן של סטריט ביחד עם פיזיותרפיסט. כן. אז להגיע למצב שאתה לא תצטרך אפילו פיזיותרפיה, שאתה תעבוד מסודר, עקבי לפי שלבים, כן. ותצמצם את הטווח של הפציעה כמה שיותר. וכרגע מה שאני עושה, אני לא יכול להתאמן על כל התרגילים, כי אני מקדיש את עצמי ללמידה, אז כן. אני פשוט מתאמן על שתי דברים מאוד מאוד חשובים לי כרגע, שאני רוצה להשתפר בהם, שזה עמידת יד ופלנץ' פוש. ופרונט, אני אגיד לך מה, אני מתאמן במכון, ושם המתחים שם הם לא משהו, אז בדרך כלל אני עושה פרונטים בחדר. עכשיו, הרבה אנשים חושבים שאני הפסקתי להתאמן על פרונט, וכאילו, זה לא נכון, אני פשוט עושה את זה בחדר ואני לא מצלם, אני לא מקדיש את עצמי הרבה לצילומים, כי אני חושב שזה מבזבז לי הרבה זמן מהיום. בגלל זה אני בדרך כלל לא הכי פעיל באינסטגרם. אז כרגע מה שאני עושה, אני הולך למכון, מתאמן על עמידות יד, פלנצ'ים, ומכניס כאילו פרונטים או שאני עושה בחדר שלי, או שאני עושה כזה, לא יודע, בסוף אימון. ונגיד אפסטואים או אימפוסיבול דיפ. זהו, זה אני קצת הזנחתי. אתה כאילו לא עושה את זה בכלל כיום? לא מתאמן על זה? אני לא עושה את זה בכלל נטו, כי פשוט אין לי זמן, אם לא הייתי לומד ו... אוקיי. כי בסופו של דבר אתה צריך לעשות איזה שהם ויתורים, וזה מה שהחלטתי. בכלל אני רוצה לבוא ולאתגר את הגוף שלי כמה שיותר. זה המטרה שלי, אז זה כרגע מה שאני הולך איתו, ואני חושב שאם אני ארצה לחזור לאותם תרגילים, אז זה לא יהיה לי בעיה. אבל פשוט אני לא יכול להתאמן עכשיו על הכל. כן, סבבה. אז כמה פעמים אתה מתאמן לשבוע? האמת שזה די משתנה לפי הלוז שלי, כאילו עכשיו אני בתקופה יחסית רגועה, אז אני מתאמן סביבות 4-5 פעמים בשבוע. אוקיי. זה נטו לפי הלוז, אין איזה משהו מסודר. כן, הבנתי. זה כאילו עובד בצורה כזאת שיש לך אימון ואז אתה כאילו מגדיר יום מנוחה, או שפשוט אתה רואה שאתה יכול להתאמן באותו יום, אז אתה אומר יאללה אימון, ואז למחר אתה יכול להיות יאללה אימון, ואז יש מים ברצף. כן. יאללה אימון. יאללה אימון, אוקיי. יאללה אימון. שמע, אמרתי לך, זה עניין של תדירות. ככל שאני מתאמן, כאילו, אני אגיד לך מה, תרגילים בסטריט, וזה אנשים הרבה לא מבינים, שהם צריכים להתאמן עליהם הרבה פעמים. הרבה פעמים, כאילו, אתה לא יכול לקחת מלא תרגילים, להתאמן על כולם, ולצפות להצליח את כולם. זה לא עובד ככה. אתה צריך לקחת 2-3 תרגילים, ובאמת להיות כנה עם עצמך, ולעבוד רק עליהם. כי בסופו של דבר, כאילו, הגוף שלך יתרגל לזה, ברגע שאתה עובד בתדירות מספיקה. אז okay. בגלל זה אמרתי לך, כאילו, נושא בעיקר עמידות יד ופלנצ'ים, ותכלס, אם היה לי במכון אפשרות להתאמן על פרונט, כאילו, בצורה יותר טובה, אז הייתי גם מתאמן על זה שמה, פשוט זה פחות אידיאלי, אז אני מעדיף לעשות את זה בחדר שלי, כאילו, זה בהתאם לנסיבות. אוקיי, סבבה.
האם עבדת פעם על גמישות, והאם אתה חושב שזה הכרחי לתרגילים? זהו, זה גם רציתי לדבר. אני מתאמן עכשיו על עמידות יד, ואחד הדברים הכי חשובים זה לדעת, כאילו, שהפיסוק שלך יהיה מספיק רחב, כי אז ככה, מבחינת החלוקת משקל, זה יותר קל להחזיק את זה, ויותר קל להזן את עצמך. אז עכשיו אני בדיוק התחלתי שלב אימוני גמישות של זה. בכללי, אימוני גמישות זה יכול להיות גם טוב לאפס, שהזכרנו מקודם. בפלנץ' ופרונט, אני לא יודע אם זה הכי הכרחי, אבל אני הייתי יותר מתאמן כאילו על כוח ופחות על גמישות. כן, אז לא היית משלב בעבר אימוני גמישות בכלל. לא הייתי, כי לא היה לי מטרה ספציפית לזה. עכשיו כן יש לי, אז אני אוקיי, סבבה. אז מה המטרה שלך בתחום כרגע מבחינת כאילו אימונים? לאן אתה שואף להגיע? המטרת על שלך אפשר להגיד. כרגע המטרת על שלי זה תוך כדי לימודי פיזיותרפיה, להיות מתאמן יותר טוב, יותר יעיל, ולהתקדם כמה שאני יכול במסגרת התואר. אוקיי. וכאילו המטרה העיקרית שלי זה פשוט להיות פיזיותרפיסט, שפשוט סטריטרים יוכלו לבוא ויוכל להבין אותם. כאילו הרבה פעמים אתה מגיע לפיזיותרפיסט, כן. והוא לא מבין, כאילו, יש חוסר הבנה, כי זה באמת, לא כולם מתעסקים בזה. אני מבין אותך, ושמע, אני אגיד לך אפילו עליי, שאני כרגע, אחרי שעברתי את הפציעה, והלכתי לפיזיותרפיסט, הלכתי כאילו, באמת לא רציתי להתפשר, הלכתי לתל אביב, למדיקס, שמאוד איכותיים שם, ויש להם ספורטאים אולימפיים גם, וכאילו באתי לפיזיותרפיסט שלי, אמרתי לו, אני מתאמן קליסטניקס, או סטריט וורקאוט, אבל אמרתי קליסטניקס, והוא לא הכיר את התחום. וזה גם כאילו כבר חיסרון, וגם הרגשתי שיש קצת פחות הבנה גם בתהליך, אז כאילו אם היה באמת מישהו כזה, שגם באמת פיזיותרפיסט, וגם כאילו מכיר את התחום בצורה טובה ומתאמן בו שנים, אז זה היה עוזר באמת הרבה יותר לדעתי, אז כאילו אני חוויתי את זה על בשרי, אז אני רוצה להגיד שמה שאתה עושה, ומה שאתה מאמין בו עכשיו, הלב שלך זה טוב, כי זה באמת יכול לעזור להרבה אנשים, אוקיי? לפני שנגיע לדבר על תזונה ופציעות, יש לי שאלה. איזה טיפ מפתח אחד כללי גדול, או אפילו שתיים שעולים לך, היית נותן למאזינים כרגע לפודקאסט בשביל להגיע לתוצאות יותר טובות באימונים שלהם? משהו כללי שאתה רואה אולי מהתקופה האחרונה שאתה רואה שעוזר לך, או משהו בכללי באימונים? זה יכול להיות גם קונספט מחשבתי, כמו להתמיד, לא יודע, סתם, אתה מבין? אני אגיד לך מה זה, זה כאילו זה כמה שמשתלבים באחד, לדעתי זה הרבה מאוד מהמיינדסט שלך. אתה צריך להבין שברגע שאתה רוצה להצליח איזה משהו, ותרגילים בסטריט הם סופר מורכבים, ולחלק האנשים ייקח שנים להשיג אותם, אתה צריך להבין שאתה תיקשל הרבה מאוד פעמים בדרך. תשמע, האתגר הכי גדול שלי היה בכלל הפסיכומטרי, עשיתי 7 פעמים, כן. יצא לי הנשמה עד שהצלחתי להשיג את זה. ולדעתי עקביות זה המפתח, אני באמת, יש לי איזשהו, אני לוקח עצמי תמיד חצי שעה בסוף יום, לא משנה אפילו אם זה יפגע לי בשינה שלי, כי אני חושב שזה ממש טוב לי לנפש, אז אני פשוט עושה את זה, אני יושב חצי שעה עם עצמי, ואני חושב איפה הייתי יכול לשפר את עצמי, ואם יש לי מטרות מסוימות, אז אם עמדתי בהן. כמו שאמרתי לך, לבוא ולשאול את עצמך, לבוא סוף יום ולשאול את עצמך בשיא הכנות, האם נתתי עם עצמי 100% בשביל להגיע למטרה שלי? יכול להיות שאתה תענה אפילו לא, כמו ששאלתי את עצמי לפני חודשיים. כן. ולדעתי אתה חייב להיות מודע לזה, כי אם אתה רוצה להשיג איזושהי מטרה, אתה חייב שיהיה לך כל הזמן את זה בראש. ולדעת להתאמן נכון, אני באמת חושב שאם סטריטרים יכירו קצת אלמנטים של למידה מוטורית, זה גם יכול לקדם אותם יותר מהר, וגם לחסוך מהם הרבה פציעות. אוקיי, יפה. טוב, אז לגבי תזונה. אז אמרת אז, שדיברנו בתחילת הפודקאסט, שלא היית מקפיד בכלל על תזונה, נכון? האם היום אתה מקפיד על תזונה בצורה כלשהי, סופר קלוריות, סופר חלבון וכאלה? לא, בתור סטודנט זה שגם צריך להכניס סימונים, וגם אז הדבר האחרון שמעניין אותך. לאורך כל שנות האימונים שלך לא היה לך דגש ספציפי על תזונה? שמע, זה לא שאני אכלתי הרבה ג'אנק, כאילו, גם רוב מה שאני אוכל זה מזון בריא.
פשוט אוקיי. אני באמת חושב שהדבר העיקרי שאתה צריך להתרכז בו זה המיינדסט שלך והאימונים. כאילו אוקיי. תזונה, כאילו ברור שאם אתה תשים, כאילו לא תשים על תזונה, אז זה יכול להיות לך מכשול, אבל כן. כאילו לדעתי לא צריך להיות על זה באטרף. אוקיי, תוספי תזונה, היית משתמש? לא. אולי מדי פעם אני לוקח מגנזיום איזה פעם באף פעם, אבל אוקיי, סבבה. טוב, אז לגבי פציעות, לא, סליחה, לפני הפציעות, שעות שינה, אתה מקפיד על שעות שינה? וואו, אני ממש משתדל, אני מנסה כן, כמה טוב, שאפשר. אתה סטודנט, אז זה לא כל כך פקטור, אבל נגיד לפני שהיית סטודנט, היית מקפיד על שעות שינה? כן. כמה? הייתי מקפיד, הייתי סביבות ה-7-8. אה, אני יפה. חושב שיותר, אני חושב שיותר, כאילו לפחות על עצמי, יותר משמונה, אתה כבר, הגוף שלך קצת רדום. כאילו, אני מתכוון שקשה לך לבוא ולהעיר את הגוף שלך. הבנתי. אוקיי. סבבה, ואז רגע, היום, כשאתה סטודנט, כמה שעות שינה יוצא לך בלילה לישון בערך, בממוצע? וואו, זה בין נראה לי 6-7. אוקיי. בערך. סבבה. משתדל. טוב, אז עכשיו אנחנו מגיעים לפציעות, שזה נושא ענק, וזה יהיה הנושא האחרון לפודקאסט, כי אנחנו כבר 56 דקות בתוך הפודקאסט. אני בטוח ש... קודם כל, היה לך איזה 5 פריקות בכתף, את זה אני זוכר. כן, זה התחלתי להתאמן והייתי חסר מושג. כן, אז קודם כל, בוא נדבר על הפציעות העיקריות ששביטו אותך למספר חודשים, אוקיי? אז כמה כאלה יש לך בעצם, אם אתה זוכר? העיקריות זה פשוט הפריקות בכתף שהיה לי כן. בהתחלה, והפציעה שדיברתי עליה מהפרונט יד אחת. אוקיי, ולא היה לך עוד איזה משהו רציני שאתה זוכר? כן, היה לי פציעה מהפלנץ' פוש, שאני פשוט אמרתי לך, אני לא הייתי, עשיתי פשוט סטרדל, כאילו, פלנץ' פוש עם סטרדל ממש עמוק, כן. וברגע שסיימתי את הפוש, היה לי, שעשיתי את האקסטנשן ביד, היה לי מתיחה לא כזאת נעימה, כאילו בבייספ ובכתף הקדמית. אוי ואבוי, רגע, זה היה לאחרונה, כן. אז לא? לא, זה היה, כאילו, זה השביט אותי לאיזה 3 שבועות, משהו כזה, זה לא לטווח כזה גדול. אוקיי, טוב, אז לא היה משהו רציני יותר. טוב, אז בוא נתחיל... זה היה ניהול עומסים, פשוט לא טוב. אוקיי, אז בוא נתחיל בפריקות, אוקיי? היה לך 5 פריקות, זה מאז שהתחלת להתאמן, לפני לא היו לך פריקות בכתף? לא, רק עם האימונים. אוקיי, טוב, אז איך מגיעים למצב של 5 פריקות בכתף? שמע, שאתה מתאמן ואין לך מושג איך להתאמן ומה אתה עושה, אז זה התוצאה. כן, אבל רגע, כל פריקה זה, שמע, איך לא התייאשת, זה דבר ראשון. דבר שני, כאילו, כל פריקה, באיזה טווח זה הגיע? כאילו, לכמה זמן זה משבית, נגיד, אחרי שאתה פרויקט הכתף? זהו, שהאמת שלי זה לא השביט אותי לכזה הרבה זמן, השביט אותי לאיזה 3 שבועות. כל פריקה? כן. אה, וואו, אימאלה, אחי. וטוב, אז איך הפריקה הראשונה התחילה? האמת שאני כבר לא זוכר, אני כבר הספקתי לשכוח את זה מרוב שהיה לי כל כך הרבה פריקות. אני חושב שהיה לי מעליית כוח, מעליית כוח שעשיתי זה יד יד. אוקיי, והפריקה השנייה? וואו, אני אגיד לך מה, אני כבר לא זוכר את הסיטואציה, אני רק זוכר שהפריקה האחרונה שלי, כן, זה הייתה שניסיתי בבטל. לעשות עוד... אה, לא בבטל. לא, אבא בוטל היה, יש לי רצף מאוד לא מחמיא של פריקות. אוקיי. אז היה לי בבטל, כן, זה היה פריקה מאוד לא נעימה אז, שעשיתי מדגל, כאילו, אבל הפריקה האחרונה, כן, הפריקה האחרונה שלי הייתה שניסיתי לעשות over the bar, ונפלתי עם יד מושטת קדימה. על הרצפה, אוי ואבוי. כן. וואו. אוקיי, מה למדת מכל הפריקות האלה? דבר ראשון, להתחמם. להתחמם כי, שמע, אתה יכול לבוא, כאילו אם הגוף שלך לא מספיק מוכן לזה, גם מהבחינה של החימום וגם מהבחינה של הניהול עומסים, אז זה פשוט ייגמר בפציעה. וכאילו זה העיקרי, אני חושב שפשוט אנשים צריכים להכניס את זה לראש, ולפעמים לא טוב שאומרים יותר מדי מידע, אלא קצת מידע,
ואז זה נכנס לאנשים לראש. פשוט ניהול עומסים, ולהכין את הגוף לפני האימון. אוקיי. והפציעה השנייה העיקרית הזאת של הפרונט יד אחת, איך היא קרה? קודם כל, הבחנת מה קרה שם? או שלא? וואו, האמת שהייתי אצל מלא פיזיותרפיסטים. לא, אבל לא עשית כאילו מולטרסאונד או משהו? או MRI? לא, עשיתי, לא, MRI לא נותנים כל כך מהר. כן. עשיתי, ולא היה, לא ראו שיש שם איזה משהו רציני, פשוט היה לי סוג של כאב חד כל פעם שהייתי עולה למתח ועושה פרונט. כן. איפה זה היה? כן. בטרז מייג'ור, פה. אהה, יכול להיות ש... כשמע, זה קרה בול לליאב גם היה לו איזה, כאילו, עדיין לא הבחנו את זה, נראה לי 100%, אבל אמרו שיש שם קרח חלקי בלטיסימוס, אולי זה קרה לו גם מפרונט יד אחת, אתה ראית את זה או ש... אתה לא היית בעצם שם, אתה לא היית, הייתה איזה תחרות בבת ים לפני איזה כמה חודשים, וליאב עשה פרונט יד אחת בסוף קומבו, ובצילום ראו שכאילו משהו נקרא שם, כאילו, ממש נראה לי אותו דבר בעצם מה שקרה לך, יש לך צילום של הדבר הזה, של המקרה? לא. אבל לא בטוח שזה, אני לא יודע, לא בטוח שזה הלטיסימוס, כי הלטיסימוס מתחבר לך להומרוס. כן, אני יודע. אז... לא, אני לא... אבל לא, זה מכאן, מכאן ראו את הקרע. כן, כאן הוא מתחבר לצד, לא? לצד שלו. כן. אז משם ראו משהו זז, אבל... אבל אתה, שעשית את זה, היה לך כאילו קליק מסוים? איפשהו? היה לי פשוט כאב חד. כאב חד שפשוט ירדתי מהמתח. ובכל מקרה, כשיש דבר כזה, צריך ללכת לפיזיותרפיה, קשה מאוד כאילו לבוא ו... אי אפשר להבחן דבר כזה כאילו בעל פה. כן. או בשיחה. בנוסף גם למפרק, אני רואה הרבה סטריטרים שבאים ושולחים בקבוצה, שמע, כואב לי כאן. והם לא מבינים שזה מבנה סופר מורכב. עכשיו, אני התחלתי ללמוד על כל הכף יד וגב כף יד. כן, יש כאילו פיזיותרפיסטים שמומחים ספציפית לכף יד, אז כאילו זה נושא ענק, נכון? כן, זה... פשוט תפסתי את הראש, זה כאוס, זה פשוט כאוס. אני בעצמי עכשיו מנסה להבין איך, כאילו, אתה יודע, גם מנקודת מבט של סטריטר, איך כל העסק הזה עובד, וזה סופר מתוסבך. אוקיי, אז היה לך את הפציעה הזאת מפרונט יד אחת, וכמה זמן אז אמרת שלקח לך להחלים? משהו כמו חצי שנה, אפילו יותר. וואו, שזה מטורף, וואו, זה מתסכל. וזה פשוט עבר לבד או שעשית פיזיותרפיה? זהו, עשיתי פיזיותרפיה, אבל זה לא עזר לי ב-100%. מה שכן עזר לי זה דיקור, דיקור יבש, זה קצת שחרר לי את המקום. היה לך עוד התנסות עם רפואה אלטרנטיבית כזאת, או שרק זה? לא, האמת זה לא רפואה אלטרנטיבית, אפילו המרצה שלי המליצה על דיקור. אבל זה עדיין עכשיו רפואה אלטרנטיבית, לא? זה על הסקאלה, בוא נגיד, בלימודי פיזיותרפיה של תואר ראשון לא מלמדים את זה, אבל זו שיטה שכן פיזיותרפיסטים משתמשים בה. אוקיי, שזה פשוט מכניסים אחת לשריר? לטריגר פוינט, לנקודה של הכאב. אוקיי. אבל אתה ממש צריך לדעת כאילו איפה להכניס את זה, כי יש לך שם את הברכיאל פלקסוס, שזה פשוט יוצא לך מהצוואר, עד כאילו כל האגפה העליונה, ואתה צריך ממש לדעת איפה למקם את המחט כדי שנפגע באזור הספציפי וגם לא לעשות נזק. וזה עזר לך? כאילו... זה עזר לי, כן. אוקיי. זה מאוד עזר לי, אבל זה לא כדיפולט, זה לא כאופציה ראשונה, זה לא כאילו אתה עושה דיקור, ואז אתה חופשי להמשיך להתאמן. זה עוזר לך כאילו לתקופה ממש צרה, נגיד. לא יודע, לתת לך איזו הקלה של שבוע. אוקיי. כאילו... אז, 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 אז כאילו הפציעה בכללי עברה לבד, כאילו עשית גם פיזיותרפיה וגם דיקור, וזה עבר פשוט עם הזמן? כן. ו... אמרתי לעצמי פשוט שאני מפסיק להתאמן על פרונט, כי כנראה, לא יודע, פשוט שהפסקתי להתאמן על זה תקופה ארוכה, שנתתי באמת לגוף מנוחה, ואז התאמנתי באותו זמן על פסטו, כן. ואז התחלתי ממש בהדרגה לחזור לפרונט, עד שלא הרגשתי בכלל שכואב לי. והיום אין כלום. לא, אין כלום. היום אני גם יותר חכם, שמע, גם פעם הייתי פשוט בא... אז מה אתה חושב שגרם לפציעה הזו? וואלה, שהגוף שלי לא היה מספיק מוכן, שפשוט הייתי מלא אגו ואמרתי, טוב, יש לי אחלה של פרונט, בוא פשוט נעזוב יד. כן. וזה מנח סופר לא נוח לכתף. נכון. כאילו, אתה קופץ, כאילו, מכאן לכאן. זה פער עצום.
אתה צריך לעשות את זה ממש בשלבים לבנות הכוח. כן. אוקיי. ויש לך אולי איזה טיפ בכללי, איך למנוע פציעות כמה שיותר? אחרי כל הפציעות שעברת? כן. אוקיי. כן, יש לי כמה, אבל אני אעשה אותם ממש קצר. אוקיי, וככה נסיים את הפודקאסט, כן, דבר. כן. חימום ממש טוב, לאהוב שהגוף שלך ממש יהיה חם, לפני כל אימון. להקפיד לעשות את הבסיס של כל תרגיל, כי זה גורם לזה שהגוף שלך ממש מתרגל לזה, אז לא להזניח את זה. כמו שאמרתי, לבוא ולעשות את זה, לפרוס את זה על הרבה פעמים בשבוע. כן. ולא להגזים, כאילו רק ברגע שאתה מצליח את המיומנות הבסיסית, לבוא ולעשות עוד אתגור קטן. כאילו, אתה כן רוצה באימונים שלך להגיע למצב שאתה מאתגר את הגוף שלך, אבל לא שאתה מאתגר אותו יותר מדי. פשוט לעשות קפיצות מדרגה ממש ממש קטנות. אוקיי. ולהקפיד גם על פשוט סטים ארוכים, אפילו עם ורצות יותר פחות מתקדמות, מאשר שאתה עושה נגיד חזרה אחת בוורצה מתקדמת ואתה לא מצליח. פשוט אז הכוח הבסיסי והבסיס, ולהקפיד ולהיות עקבי. אוקיי. יפה. אז טוב, אז אנחנו כבר שעה ושש דקות בתוך הפודקאסט, שזה היה אחלה זמן. אז נסיים איך אפשר לדבר איתך ולהגיע אליך, כנראה דרך האינסטגרם, נכון? האינסטגרם יהיה בתיאור בפרופיל. לא נותן לך לדבר. כן, נו. אני אשתדל לענות כמה שיותר אנשים, אני פשוט, אני קצת עסוק ואני באמת חושב שאני רוצה להקדיש את עצמי לאימונים וללימודים, ולרוב אין לי כל כך הרבה זמן להתעסק באינסטגרם, אבל בין לבין, כאילו אם למישהו יש שאלות, אני אשמח לענות. כן, אז לסיים. כן, אני מאמין שתוכל לעזור כנראה להרבה חבר'ה שאולי כרגע מאזינים ויש להם כאבים באזורים מסוימים, אז אולי תוכל, אני לא יודע, לתת להם כיוון ולסייע להם, גם מי שצופה כרגע בעתיד בשנת 2023 או בשנת 2024, תשלחו לו הודעה. יש לי עוד זמן, כן, אני, וכל... אגב, לימודים של פיזיותרפיה זה 4 שנים, אני רק בשנה כן. ראשונה. כן. אז ייקח לי עוד זמן, אבל וכל מי כל מי שמגיע מהפודקאסט, תרשמו, ניר, הגעתי מהפודקאסט, ויש לי ככה ככה, אבל תרשמו שהגעתי מהפודקאסט, זה חשוב, שנדע גם אם זה עובד. טוב, אז חבר'ה, תודה רבה שהזנתם למי שהגיע לפה באמת שעה של ההזנה, אבל היה פודקאסט באמת ממש טוב, אני נהניתי מאוד, ואני בטוח שזה יעזור להרבה חבר'ה, אז אם אתם כרגע מאזינים באחת הפלטפורמות, שימו שם עוקב, ספוטיפיי, יוטיוב, תירשמו לערוץ אם זה ביוטיוב, אנחנו גם זמינים בפלטפורמות אחרות, אם נוח לכם, גוגל פודקאסט ואפל פודקאסט, אז אם נוח לכם פשוט תעברו לשם, ושימו עוקב כרגע בפלטפורמה שאתם מאזינים, אם אתם ביוטיוב תתנו לייק שנדע שאהבתם, ותרשמו בתגובות, או את מי לארח בפעם הבאה, עצות לשיפור, עצות לשימור, אני אשמח לשמוע. אז תודה רבה ניר שהתארחת היום. אני הייתי אליה בונן, עד כאן היום לפרק של מדברים קליסטניק. יש לך משהו להגיד לפני שאני מסיים? או שזה? בוא נגיד ככה שפשוט אני באמת חושב שאני עושה איזשהו מאמץ אפילו בשביל הקהילה. כן. שאני באמת חושב שאני הרבה פעמים נפצעתי והייתי מת שיהיה לי איזשהו פיזיותרפיסט שיוכל להבין אותי. ולהכין אותי לתרגול שאני רוצה בצורה טובה יותר. אז אני באמת חושב שאני מנסה לקדם פה איזשהו משהו מאוד מאוד מגניב, כי יש הרבה פיזיותרפיסטים שהם אנשים של תנועה, וגם מתאמנים, כאילו, יש להם איזשהו רקע בקליסטנינגס, אבל אני באמת חושב שברגע שאתה מצליח את האלמנטים, ואתה חווית על עצמך, אז אתה יכול להדריך אנשים, ולטפל באנשים בצורה יותר טובה. ככה אני מאמין. מעולה, אז יפה, אתה באמת רואים שאתה עושה את זה מהלב, וזה יעזור להרבה חבר'ה בהמשך הדרך, וגם יעזור לקהילה שתגדל ותהיה גדולה בהמשך ובעתיד. אז טוב חבר'ה, תודה רבה שהזנתם, ואנחנו נתראה בפרק הבא, יאללה ביי.